זהו, אז בוקר האחרון שלנו פה. תראו את הבוץ. אז יעל עשה לנו שביל. זהו, בשלבי התארגנות. ואז מתחילים להעביר את עצמנו. כבר 3 חודשים לא זזנו עם הקרוון. זה קצת שונה. אבל זהו, הבוקר האחרון. נראה מה קורה אצלנו בפנים. אני אישית לא לגמרי בעד אוניברסיטאות. בוקר טוב. בוקר טוב. שבולי, באנרגיות טובות הבוקר. אני אסיים רגע פה את שני הדברים שאני עושה. ואז אני איתך. לא, אתה יכול לעשות את זה בו זמנית, אבא. כן, שתבינו, 9:30 בבוקר. יש פה ילדה. תראי, שחר אמרה שבית זה שחר לא נכון. עונה לי, אבא. למה היא לא עונה לך? כי היא הלכה לישון, ועכשיו היא עדיין ישנה שם. מה יש שינה? אתה יודע, יש אנשים 11:30 בבוקר. זהו זה. וזה החדר שינה שלי, שהיום הוא הולך להתפרק. יאללה, מחליפים היום נוף. טוב, התחלנו. עכשיו בעצם השלב הכי חשוב זה להוציא את הקרוון החוצה. ולא פשוט העסק הזה, בטח ובטח עם כל הבוץ. ככה הוא נראה לי שהוא גובר כזה. הוא נראה גובר. הוא באמת עולה עכשיו קצת, יהל. לא, זה נראה כמו... הוא פשוט ככה. ועוד רגע מחברים. סחורה! טוב, אין לי מה לעשות. רגע. אוקיי. זה. אפשר לישון בבית? נכון. איפה נשים אופיר? להביא עוד נשים? מה אתה עושה? תנסו מאחורה לדחוף את הקרוון קדימה. קדימה או הצידה? אתם צריכות שאני אבוא לעזור? 3, 4, דחפו. תעזבי, תעזבי. תגידי לי מתי אני בדיוק מעל. האוטו שלנו גדול וירוק, ליח אפילו לא תתקרבן מהבוץ. כל הכבוד לצוות העוזרים. ממשיכים. לא פשוט לצאת פה בכפר. אבל בוא'נה, איזה אנשים נחמדים. מי אלופה בלכוון? יצאנו מקמפו. מה זה גיפי? זה נשמע קרוון? איפי, טוב, אז הגענו למקום הבא. זה בתכלס נסיעה מאוד קצרה, אבל עם הרבה עליות, אבל לאט לאט בואנה, אופיר אלוף. תקשיבו ברמות.
ואם יש משהו שלמדנו, זה לפני שנכנסים עם הקרוון, זה קודם כל לצאת, לבדוק את השטח, אבל זה הנוף. הבנת? אני צריך... העץ הזה? כן. אוקיי. אני צריך להגיע לאזור הזה. פה אני מתחיל לקחת את האוטו כדי שהקרוון יסתובב איתי. הוא מקסימום פה ייגע קצת בשיחי ורדים. לא יקרה לו כלום. ואז להעמיד אותו כאן. איפה על העלייה שם. כן, איפה שהעץ, אני אלך לצד ההוא, והוא יעמוד כאן, חצי מתחת לעץ. זה יהיה הנוף החדש שלנו לשבועות הקרובים. יאללה, בהצלחה. אבא שלנו, בראבו לאבא שלנו. המשימה הושלמה. יהה, אופיר! כל הכבוד, שיחקת אותה. יופי. לא, מה עם קרשים סדרו את המדרגות. מדרגות, סדרו את המדרגות. את המדרגות כניסה. וזה הנוף החדש שלנו לשבועות הקרובים. מה זה היצור הזה שיצרת בשביל? הדברים הכי מעניינים קורים פה מאחורה בתכלס. הראשון לא אמרת שזה הזמן להפסיק. קח, תשמור את זה, לא. אל תדאג. בבקשה. חבר'ה, כל הכבוד! מה יש לסדר?